בתמונה הזו אני מצולם עם התוכית שלי בערך בגיל 10. התוכית הזאת קראו לה קריקי, ואני זוכר שאני מאוד אהבתי אותה, מאוד טיפלתי בה. לקח הרבה זמן עד שהיא הסכימה לצאת מהכלוב, היא תמיד נשכה לי את האצבע, אבל בסוף היא הייתה מוכנה והייתה עפה בבית. ויום אחד היא חלתה, ולאט לאט המצב שלה הידרדר. ואני זוכר שבאחד הימים הייתי צריך ללכת. לא יכלתי להישאר לבד, והשארתי אותה על הגג של הכלוב עם איזו תרופה לידה, והיא שכבה שם. וכשחזרתי למרבה הצער, היא כבר נפטרה. והתאבלתי עליה כמו שלא התאבלתי על אף אחד בחיים שלי. זה מה שאני זוכר, בכיתי עליה 3 ימים. וזו הייתה הפגישה הראשונה שלי וההתמודדות הראשונה שלי עם מוות ועם אובדן.